ומאמן מעל 10 שנים. היום אני רוצה לתת לכם כמה טיפים בסיסיים. הטיפ הראשון, עמידת מוצא. למה חשוב בעצם לעמוד עמידת מוצא מאוזן? לעמוד עמידת מוצא כאשר הפדלים מקבילים לקרקע, ואז מה שאני עושה, אני מביא את המשקל קדימה על הגלגל הקדמי, על הכידון, אני מרגיש שרוב המשקל על הכידון, ואחר כך אני לוקח את המשקל לנקודת הקיצון השנייה, מעביר את כל המשקל על הפדלים ועל הרגליים, ואחר מכן אני מוצא את האמצע, מיישר ברכיים ומוריד לקווים. זה בעצם, כך אני עומד עמידת מוצא נכון. ממליץ לכם למצוא את נקודת האיזון בירידות קלות ובירידות תלולות יותר, וזאת על מנת ליצור בסיס חזק להתקדמות.